רבושו אומר, אדם מכיר את עצמו, יודע כמה פעמים נכשל בחטאים, בכף רגל ועד ראש אין במסון. למה זה ככה? שכך נברא אדם, כתוב שבוע שעבר, כי יצא לב חודם, וכל מחשב יסוד ליבוי, רק רע כל היום. אם ככה, אם הוא זוכר ועושה איזה מצווה, או זה דבר טוב, או שיש לו טעות לקדושה ולרוחניות, צימונת בבטרדה, מאיפה זה מגיע אליו? הרי אני מצידי לא במדרג הזו, כי מצד עצמי נמשך אל השלילה. אלא מה, הקדוש ברוך הוא מכניס נשימה חדשה בכל רגע ורגע, והוא זה שמורד לידי. ואם כן, אם עשיתי כבר טוב, מזה לבד אני יכול לראות את הבורא, שהבורא זיכה אותי לעשות את הטוב. זה מפסורי, איך זה אליקאי. אדם יכול מתוך התבוננות בעצמו למצוא את הרבועים שם ולראות אותו בהירות. מפסורי, מתוך העשיות שלי, הרקנות שלי, הכישלון שלי, איך מגיע אליי פתאום לעשות טוב. ואיסי, איך זה אני יכול לראות אליקאי. זה ברור שיש דואר עולם.